טוב, אז היי בנות! אוקיי. היום בסרטון אני אראה לכם מוצרים שאהבתי ולא אהבתי. כמובן שזה יהיה רק של איפור. בוא נתחיל. מוצר אחד שאהבתי, שהוא מביוטיקר, זה המסיר איפור שלהם. ואני מדהימה על אני עוברת אחד אחד. יכול להיות שזה גם כמה חלקים. אוקיי. אז הוא מסיר איפור. הוא של ביוטיקר. הוא בלי אלכוהול, הוא בלי חומר בריסות. הוא אינו נוזיל ואינו מחזיק על האור, מראה בריא וקורל, מהיר ומתיר לכל סוגי האור. ככה הוא נראה. אתם לוקחות, שמות על נייר ומנגבות את זה. כן. זה מוצר שאהבתי, אני ממליצה לכם לקנות אותו. אם אתם רוצות לשאול משהו וזה, או שאתם רוצות שאני אעשה לכם משהו, תרשמו למטה. מוצר הבא זה הפודרה במרקם קטיפתי של ביוטיקר, שאותה מאוד אהבתי. היא מאוד מלוכלכת. יש לי את מספר 2. היא נורא נוחה, היא נורא נוחה והיא באה עם זה. זהו, נורא נוחה. היא נורא נוחה להשתמש בה וזה. אוקיי. טוב. התיק איפור של ביוטיקר, שהוא הקטן, הוא נוח. הוא נורא נוח בכל מקום. נגיד, למשל, יש פה את כל האיפור שלי, כי הייתי אצל זה, שמתי פה את כל האיפור, כי הייתי איפשהו. יש לי כאן את כל האיפור, סליחה, רגע. אוקיי. שנייה. אוקיי. אחד מהמוצרים שאהבתי, שלא אהבתי, זה הקונסילר שלהם, שהוא לא הכי טוב. הוא כזה, הוא לא הכי טוב. יש לי את מספר 1, שהוא לא הכי טוב. הפלטת קונסילרים שלהם היא יותר טובה. אני בקרוב הולכת לקנות אותה. זה קונסילר, הוא לא הכי טוב. הוא לא טוב. אני לא ממליצה לכם לקנות אותו. ליפ גלוס מספר 16. הוא כזה של פרו ביוטי. אני כן ממליצה לכם לקנות, אני אוהבת אותו. הוא נוח להכין ליפ גלוסים, להוסיף להם נצנצים, והוא טוב גם מהשפתיים מעל אודם או על ליפ גלוס. אני ממליצה לכם לקנות אותו. הליפ גלוס של ביוטיקר שהוא מספר 5, לא הכי אהבתי אותו כי הוא שקוף כזה מדי. הוא שקוף מדי, אבל הוא טוב. יש לו ריח טוב כזה, דבר כזה. יש לו ריח טוב.
דבר מת. אותו דבר למספר 6. האודמים שלהם הם טובים, אני לא אסביר אחד בנפרד, אני אסביר עליו. שהוא מספר 100. כל האודמים שלהם טובים. העיקר שביוטיקר הם לא מנוסים בבעלי חיים בגלל שיש לי הרבה מוצרים שלהם, ואני לא הכי משתמשת. אני לא משתמשת במוצרים שהם מנוסים על בעלי חיים. אוקיי. ליפגלוס מברשת. הוא מעולה. אין עליו. הוא מברשת. הצבע מהמם. מספר 5. והוא נוח לשים אותו על השפתיים וזה. אוקיי. השפתון עמיד, שפתון לחוט עמיד, שהוא מספר 10. כל השפתונים שלהם טובים, והעיקר שהוא דק והוא נשמר מהר. הוא דק, הוא נשבר מהר. הוא טוב, יש לו מרקם וזה, יש לו צבע יפה. הוא בסדר כזה, ככה. השפתון שלהם מעולה. פעם לא ראיתי שפתון כזה טוב. הצלליות האלו הן טובות. הן מוציאות הרבה חומר, רק ככה הן יוצא כזה חומר שזה מלא. המאסקרה השקופה היא לא מרימה את הריסים, שאני לא הכי מתה עליה. היא לא מרימה כל כך את הריסים. היא לא הכי מרימה את הריסים, אני לא הכי מתה עליה. צלליות דווקא שלהם, של ביוטיקר, שלי זה מספר 15, אני לא אוהבת אותם כי הם עושות בעיות. אם אני פותחת אותם, נגיד, תראו, הכל בחוץ, אני פשוט לא אוהבת אותם. לא יודעת למה קניתי את זה. רביית צלליות של רבלון. פשוט מעולה שאין מילים. יש פה את כל הצבעים, כאילו לא כל הצבעים, ויש פה מהבעיר לקה, פשוט מושלם. שנייה. רגע. אוקיי. אז פשוט הפלטה שלהם של רבלון, טוב, אבל רבלון היא חברה מאוד יקרה. קיבלתי את זה מאמא שלי. אוקיי.
שלישיית צלליות מקצועיות בגימור משי. צריך למרוח את זה באפרפיים ומתחת לגבה. הסומק הוא דחוס ועמיד והוא נוח לשימוש. הסומק שלהם, יש לי שניים, אני ארחת מהמים הזה. מה שאני לא אוהבת בסמקים של ביוטיקר, שהם שמים את זה. אף אחד כבר לא משתמש בזה. אני הכי אוהבת להשתמש בקבוקי הקטנה שלהם, שהיא מה זה נוחה, היא נעימה כל כך, או בקבוקי גדולה. אני אוהבת להשתמש בדבר הקטן הזה. הוא לא נוח, הוא לא נעים כזה. לא אהבתי את המרושת, אבל סומק, הסמקים שלהם, יש שם יפים. יש לי 8 ו9. העיפרון שלהם הוא יפה, וזה והכל עוד כזה, והצבע באמצע שם, אבל הוא לא הכי משהו. האייליינר אלי מגיע הוא פשוט מושלם. קיצר, הוא דק ואפשר להגיע איתו לשיא הדיוק. הוא דק ואפשר להגיע אליו לשיא הדיוק. אין עליו. טוב, המאסקרה של יאינמל, שלא קוראים לזה. אני אבדוק לכם ואני אגיד לכם. לא נראה לי שהם עושים ניסויים על בעלי חיים. לא, הם לא עושים. זה מה שטוב בהם. והמאסקרה שלהם מעולה. הנה. מאסקרה מעולה. אין מה להגיד על המאסקרה. כאן הייתה לי חוות דעת על כל המוצרים פה שלי. וכל האוזנים. על המברשות אני לא אעשה לכם. אז ביי!